המסעדות נמכרו אחת אחרי השנייה, 2 מסעדות טבעוניות נפתחות ממש בימים אלו. ניר הוא מהתומכים האלו שמלווה אותנו בכל צעד ושעל. What do we want? Immigration! When do we want it? Now! Are we going to fight for it? Yes! Are we going to get it? Yes! רק שתבינו איזה מהפך הבן אדם הזה עבר בתוך פחות משנתיים מאז שהוא טבעוני, ולכן הוא אקטיביסט השנה. ניר לא מחכה לאף אחד, הדוגמה לאקטיביסט נחוש שלא מפסיק לעשות, ניר רוזנפלד. לפני קצת יותר מ6 שנים ראיתי את טל גלבוע, שלא ידעתי מי זו בזמנו, באחת תוכניות האירוח בבוקר. היא זאתי שהייתה אמורה, למעשה בתקופה היא הייתה בצד השני שלי, בתור אוכל בשר ומוכר בשר, פוגש בפעם ראשונה בחיים שלי מול מסך הטלוויזיה בחורה טבעונית קיצונית. כמה חודשים לאחר מכן נתקלתי בכתבה בוואן על איירון ישראלי, עמית שקד, שגם אותו לא הכרתי אז, שמספר שמאז שהוא טבעוני, הביצועים שלו השתפרו, והוא נשאל בכתבה מדוע הוא טבעוני, הוא סיפר שאחרי שהוא צפה בהרצאה של גרי יורובסקי, הוא הפך להיות טבעוני, ורצתי, הבאתי את האייפד, צפיתי בהרצאה, והחלטתי מיד כמובן להיות טבעוני, העיניים נפתחו, הלב נפתח, אי אפשר היה לסגור את זה יותר. קמתי בבוקר, טבעוני, וחשבתי רק מה אני עושה עם המסעדות עכשיו. הכרתי את ניר ממש במקרה. זה היה לפני כ5 שנים, באירוע של עמותת שחרור מוחלט. אירוע שבו ניר קיבל את תואר אקטיביסט השנה, וזה אחרי פחות מ2 של טבעונות בלבד. בתקופה הקצרה הזאת ניר עשה יותר מכל אקטיביסט אחר בישראל. כך הסתבר לרוב מבקרי האירוע, וגם לי. פחות מ2 קודם לכן, היו בבעלותו 3 מסעדות בשר, דגים ופירות ים בפרנקפורט. אני חושב שעל מקרים כאלה בדיוק המציאו את הביטוי סוריאליזם. הייתי ילד עם חרדות חברתיות קשות. לא ידעו להגדיר את זה אז, אבל בגיל 40 בערך הלכתי לטיפול והוגדרתי כסובל מחרדות חברתיות. אף פעם לא ניגשתי ללקוחות במסעדות שלי והייתי מסעדן מצליח. אף פעם לא עליתי על במה ונעמתי, דיברתי, לא בבית ספר ולא בחיים הפרטיים אחרי זה. וככה איכשהו הסתדרתי בחיים. כשהפכתי להיות טבעוני, הכל השתנה. אין לי בעיה לעמוד בפני קהל, קטן, גדול, אני עושה הרצאות בבתי ספר, מתראיין לכל מי שרק רוצה לראיין אותי. אין לקוח במסעדה שאני לא ניגש אליו לדבר איתו. כמובן במטרה אחת, המטרה היא תמיד לעשות הסברה על למה אנחנו צריכים כולם לחיות כטבעונים, למה אנחנו צריכים לעזוב את בעלי החיים. הרצון לעשות שינוי, הרצון למנוע סבל מיותר, הוא כל כך גדול שזה פשוט גבר על הבעיות. פתר לי את הבעיה הזאת לגמרי, אף אחד לא היה מאמין שהיו לי בעיות כאלה. זה פשוט כל כך בוער בי וכל כך חשוב לי לעשות הסברה מהסיבה הפשוטה שאני יודע שאם לא נעשה את ההסברה הזאת, העולם ימשיך להתנהל כמו שהוא מתנהל. המסעדן המצליח, שבבעלותו 3 מסעדות בשר ודגים בפרנקפורט, מחליט לשנות כיוון בחיים המקצועיים ומשאיר את השותפים ואת המשפחה שלו בהלם. בסדר, שיהיה טבעוני, אבל רגע, יש פה משפחה לפרנס. אתה יודע איזה טלפונים הייתי מקבל מהמשפחה? מה עושים איתו? השתגע. כולם, דיברתי עם כולם. מה זה למכור את כל העסקים בלילה? הוא סגר עסקים ופרנסה, והלך אל הלא נודע, והקים בזכות האומץ שלו והנחישות שלו, הרבה עסקים טובים והוא עוזר המון לזולת. He told me that he wants to make all his business vegan. And I said, you're stupid. You have a family, you have 3 children. It's crazy. Why you make like this? You have a large restaurant on the tile. בהתחלה חשבתי שזה משהו שיעבור לו, לא משהו שהוא יתמיד בו. וככל שהזמן עבר הוא נהיה יותר אקטיביסט. זה ללכת ממש 100% אחרי הלב שלך. כשהוא הגיע להחלטה שהוא נהיה טבעוני, אז הוא החליט שהוא כבר לא רוצה למכור יותר שום גוויות וחיות, והחלטנו שאו שאנחנו נטבען את המסעדות, או שאני אקנה את החלק שלו, או שהוא יקנה את החלק שלי.
אנשים חשבו שהשתגעתי לגמרי, לא רק בגלל שהפכתי להיות מאוכל קול לטבעוני, התחלתי לדבר על העניין הכי רגיש בעיני רוב הציבור, זה פרנסה. פרנסה לא נוגעים, יש לך אחריות, יש לך 3 ילדים, רמת חיים גבוהה. אנשים מאוד מאוד דאגו, בכנות אני אומר את זה, לא בציניות. נפטרתי מכל מה שהייתי, כל המסעדות שהיו בבעלותי, למעט אחת, ברחוב הומי אדם, הפכתי אותה לטבעונית, ומיד אחרי זה פתחתי עוד מסעדה ועוד מסעדה ועוד מסעדה. כיום יש לי 4 מסעדות טבעוניות, עמדת מזון מהיר טבעונית, פוד-טראק, אולם אירועים ומטבח מרכזי. אנחנו גם מייצרים המון אוכל לאנשים לנזקקים, לפליטים, כל מי שצריך. זה למעשה סוג של עוד עסק, לא למטרות רווח, ואני מאושר מאוד מהסיפור הזה. המסעדות של ניר הן בעצם הכלי העיקרי שלו לתוון אנשים בצורה ישירה. האוכל מדבר בעד עצמו. אכלתי כבר בחיי אוכל טבעוני איכותי, ברוך השם איך שאומרים. אבל כשהגעתי לפרנקפורט וניר לקח אותי לאכול במסעדות שלו, נותרתי ללא מילים. 80% he's not thinking is vegan, but he's eating. He's delicious. I think the same for the older people. When you make the food good, no people ask, is this meat or no meat? When it's good, all the people eat. האוכל מושחת בכל רמה אפשרית, כולל מנות מוגזמות עם גבינות מהצומח. I wanted to offer my clients a little bit a bigger selection, and so I came back and took a couple of portraits more, and I thought maybe I can dine here again because it's just great food, and yeah. בר מצווה, משפחה לא טבעונית, גרמנים יהודים שחוגגים באולם אירועים ברובע היהודי של פרנקפורט. האולם בבעלות אישה לא יהודייה, לא טבעונית, אבל באירוע מגישים רק אוכל טבעוני. ניר ובועז, השותפים, לקחו על עצמם את האתגר להדהים כ-150 אורחים עם אוכל מהצומח שישאיר אותם פעורי פה. אתגר לא פשוט, אך הם לוקחים אותו בעיניים עצומות, במחיר מוזל, כי ההסברה חשובה יותר מכל דבר אחר. האוכל כולו ישראלי, חומוס, צ'יפס, סלט, קבבים, אבל מנה אחת שבועז פיתח יום לפני הדהימה את כולם, וגם אותי. פואה גרה, פתה כבד אבז, אבל מהצומח. הנראות זהה למקור, הטעם, המרקם, הריח, הכל. בועז שמח מאוד מהתוצאה. ניר חש הקלה עצומה ויחד עם בעלת המקום החביבה הם מרימים כוסית לאירוע מאתגר שעבר בהצלחה רבה עם מחמאות רבות מבעלי האירוע, מהאורחים, מצוות העובדים של המקום, מכולם. קולי אלמה, המסעדה הישראלית של ניר. המיקום מוזר עד כדי לא הגיוני, באמצע שכונת וילות קטנה ושקטה, ללא עוברים ושבים, אזור לא מסחרי. מסעדנים העידו שזה המיקום הכי גרוע למסעדה שיכול להיות. לניר זה לא הזיז. הוא יודע מה הוא עושה. לקח סיכון ופתח מסעדה עם 2 קומות. קומת מסעדה ומטבח, פלוס חדר אירוח סטייל פרייבט רום, וקומה מתחת לאדמה, מרתף יינות ושולחנות ארוכים, שמחוברים ביחד לאירועים קטנים. המסעדה פולי בוקט מ-11 בבוקר עד 11 בלילה. מאוד רציתי לראיין את מנהלת המסעדה ינקה, אישה מקסימה וסופר ביישנית, שהצליחה להתחמק ממני בצורה נעימה וחלקלקה במשך כל שהותי הראשונה בפרנקפורט. גם בסבב הצילומים השני היא עשתה הכל בשביל לא להצטלם, אבל בסופו של דבר נעתרה לבקשתה של סיגל, אשתו של ניר. My name is Janka Krautspaul-Hoch. The third? The third? Because you have such a sophisticated... It's a large name. Yeah. Nir told me that
You used to manage a restaurant with 800 people, something Yes. like that? It's larger. So what happened? Corona closed the restaurants? Yes. And then he made you another offer? Yes, yes. And you weren't vegan back then? At the first day when I start here, I stopped to eat beef and meat and sausages. And then I need a little time. I stopped then fish, then milk, then cheese, and then everything. And now I'm vegan. Do you also do any like activism like Nir? Or no, you're- because I have no time. I make it on the other way. I think everybody makes it on their own way, because I think the restaurant here is very special. It's full from Monday till Sunday. We have a really, really good team, and we try to give the people the feeling that sometimes I have people that said, oh, vegan, we don't like it, or we want to go, and I ask, okay, stay here, you can eat, you don't have to pay it, but try it. And so it's, and already I said, when people comes and said, ooh, it's vegan, I said, we are totally booked from Monday till Sunday, so we make a good job and we have good food. That's the reason why we are full, and then the people try it. And when they try it, The response? Yes, it's great. We have, when you read on Google the things that people get from the weekend, it's crazy. They are so happy. They celebrate us. יש פה איזו מסעדה סרילנקית, לא יודע מה. עוד דיברתי עם הבעלים שהיום שהוא ירצה לצאת, לפני שהוא חושב לתת את זה למישהו אחר, נעשה פה איזה משהו נחמד. זה ייקח עוד איזה בטח שנה, שנתיים. אני לא אתן לאף אחד להיכנס לפה ולמכור פה בעלי חיים בבניין שלי. זה בניין ישן ולא היו בו תשתיות לחשמל, מים, אינסטלציה, ביוב, כל הדברים האלה. ולקח לנו שנה לבנות את המטבח הזה. עשינו פה מאמץ עילאי להביא לפה מספיק חשמל ולסדר את כל התשתיות כמו שצריך. אז זה לקח הרבה יותר זמן ממה שתכננו, ממה שתכננו, אבל התוצאה טובה. ניהת, הטבח הראשי של המטבח המרכזי, בחור ממוצא טורקי שגדל כל חייו על טהרת הבשר, נתקל בסרט יהודי בנטפליקס, ומשם כל חייו השתנו. The vegan, I become vegan, I see the first documentation. What the hell? What the hell? Yes, that's the first. I look this, but I'm very shocked. Very shocked. I'm crying, but I'm not understanding why my parents not told me and teach me this. We eat every time. You eat meat, it's good. You drink milk, it's good for bones and for this. And then I see this, it's very shocked me. And then the second documentary, Dominion, and this give me all the rest, and I say no. That's not my life, not my way. I will nothing to this, pay for this. And then I change. For the first day, I stop the documentation and change all my fridge, all put out. And the day after, I start vegan. גם לבועז, השותף של ניר, השף הראשי של המסעדות, יש סיפור מעניין על חייו הקודמים ועל המעבר לטבעונות. ואם אתם שואלים אותי, מדובר על סיפור של גבורה. קרה, ניר עשה לי שטיפת מוח. במשך? 3 ימים. הגעתי לפה לפני קצת יותר משנה, להגיד לו שאני לא יכול לעזור לו. ואחרי 3 ימים החלטנו שאנחנו הופכים להיות שותפים, והפכתי להיות טבעוני. מה הוא אמר? מה הוא לא אמר? הוא לא עזב אותי. 3 ימים הוא לא עזב אותי, והבנתי כמה אני אידיוט. בעלי החיים. לגמרי. עסקתי בקולינריה, הייתי יועץ לתעשיית המזון, זוגלובק, סנפרוס, פסטנונה וכיוצא באלה. היו לי לא מעט מסעדות בתל אביב ובחיפה. המהפך קיצוני ברמה שקשה לתאר. כן. זוגלובק, דנונה. האמת ביומיים הבנתי שאני צריך לשנות את זה מטורף. את הדרך. לקח לי עוד יום לשבת על זה ולישון על זה. זה מטורף. לא. זה סרט דוקומנטרי בפני עצמו. אבל זה common sense. המהפך של ניר סחף אחריו אנשים רבים. בתור התחלה, האקטיביזם דרך הקיבה. המסעדות בהחלט עושות את העבודה, אבל לניר זה לא מספיק. המשפחה קודמת לכל. אשתי ו3 ילדיי התקדמו לטבעונות די מהר אחריי,
לא הכרחתי אף אחד, הם פשוט שמעו ממני את ההרצאה של גרי בעל פה, ואחד לקח לה חודש, ולשני לקח 4 חודשים, ולשלישית לקח 5. בקיצור, תוך פחות מחצי שנה כולם היו טבעונים. אני פעיל למען זכויות בעלי חיים. בנוסף לכל, זה למעשה פחות או יותר 50% מהזמן שלי, והשאר זה המסעדות והמשפחה. ואנחנו רק בתחילת הדרך, אנחנו נמשיך לעשות כל מה שאפשר בזמן שנותר לנו על הכדור הזה, לעשות את המיטב כדי להפוך את העולם הזה לטיפה יותר טוב. להפוך את העולם הזה לטיפה יותר טוב, אצל ניר אין דבר כזה טיפה. הוא פועל למען בעלי החיים מהרגע שהוא מתעורר ועד שהוא הולך לישון. חלק מהאקטיביזם שלו מנותב בצורה כלכלית. לעזור לאנשים טובים, לעזור לבעלי החיים. יש פה איזו בחורה שמצילה יונים. למעשה זה סוג של חוות חופש, חוות הצלה. פחות פופולרית מהחוות שאנחנו מכירים, כי אנשים אוהבים מאוד להתחבק עם פרות וכבשים וחזירים ולהצטלם איתם. יונים פחות מדברות לאנשים. היא מצילה רק יונים. בפרנקפורט, כמו בכל הערים הגדולות, גם בתל אביב, יש אינסוף של יונים, שלמעשה זה חיית בית, לא חיית בר. זו חיה שבני אדם ביטו ועדיין מבייתים ומגדלים ומוכרים למטרות כאלה ואחרות, שעשוע, וחלק גדול מהם מוצאות עצמם ברחוב, וזה בעל חיים מקסים, כמו כל בעלי החיים. Look at the babies. Yeah, a lot of babies yesterday from a Dachboden. From a roof. From a roof, yeah. In Frankfurt. And yes. I never held a pigeon. A baby, look. Look how beautiful. This is the pigeon with the... ויש גם יונה אחת שניר הציל בפרנקפורט. הוא הביא אותה לחווה של גודרום, והשם שהיא קיבלה שימח את ניר מאוד. This is Veggie. Veggie, of course, near, it's in the child kitchen found. Yeah. 2 days ago I found her. Yeah, and so we give him the name, yes, so we give him the name Veggie. You're saving pigeons for 40 years. Yeah. And you never got sick from them. No. So this is the first station, and after they get healthy and recover, they can go to another stage. Yeah. So those pigeons are free. This is and one. They will always come back. Yeah, this is one of the open cage. How many animals, how many pigeons you have here altogether? I think so 1,000. 1,000? Yeah. It's the biggest, I think the biggest sanctuary where animals are being saved in the world. על מרקוס שמעתי בפעם הראשונה כשישבתי עם ניר ועם חברו הטוב רנה ברטון במסעדת צ'יילד קיצ'ן, ודיברנו על מה נעשה מחר. זה היה יום שבת, והייתי אמור לנוח אחרי 5 ימי צילום ארוכים. ופתאום רנה מספר לי שהוא נוסע מחר לחוות הצלה של בעלי חיים, כשעתיים נסיעה מפרנקפורט, כי ניר תורם ארוחה גדולה לכ-15 אנשים שמגיעים לחווה. כמובן ששאלתי על מה מדובר, ורנה סיפר לי על מרקוס. הייתי בהלם מוחלט. הייתי חייב לוותר על יום המנוחה, ורנה, יחד עם אשתו, העמיסו למחרת כמויות אדירות של אוכל חם, סלטים ושתייה, וגם אותי, ונסענו ביחד לחווה של מרקוס, לאחד המפגשים המרגשים ביותר שהיו לי בשבוע הצילומים הראשון בגרמניה. When I was 15 or 16, I drink every day alcohol, beer, and I had a very bad time, a very bad youth, and I do very bad things, and I have not really a good life. You were a Nazi, a neo-Nazi, without even meeting any Jew person. Nazis, neo-Nazis hate Jews and other people, but they no time they speak or they have no time a good conversation with a Jew. They only feel hate, and that was my life too. I hate everything. I think
the more thing I hate, it was myself. And what made the change? I think I have start to use my brain. Yeah. Then later I stopped to drink alcohol. That was a very hard time, and then I see step by step that this life is not really my life. I think when I was a young boy or in my youth, I have always or the most time compassion, but I can't show it. In a world where I must show always to be hard and strong. Do you think there is any connection between the love for animals and the compassion you have now to stop being the person you were? Did it help you somehow to become a better man? I think war stops first when people stop to eat animals. About Nir, I heard that you're a good friend. Nir is one of our greatest supporter ever, and yeah, this is for me a special honor. Nir knows my past, and for Nir this is no time ever a problem. So first I can say it's a very big honor that Nir visit us again. We have not so many time, but so he is here with us again, and it's a great honor and a privilege for me to see him again. Marcus is one that is not with the animals only when everything is good, and there are, like a lot of people think, sanctuarity, Lebenshof, you kiss and kuschel with the animals. This is not something that Marcus is doing. I mean, today he's with us, but it's a very, very hard work. And when they are sick and when they have problems, he's there with them all the time until the last minute if it needs. And if we had more people like him, the world would be a nicer place. So I'm optimistic. I think we will, at the end of the day, manage to bring the world to a better place. But it's a long run, it's a marathon, and we are somewhere at the beginning. But we will never give up. Until the day we fucking die. Yes, or until all animals are free from slavery. תחנת הרכבת התחתית של פרנקפורט. אמצע שבוע, 6 בערב, הם נאספים לאט לאט. כמויות של ציוד. הם קוראים למיצג הזה The Cube. המטרה, לזעזע כמה שיותר. לגרום לעוברי אורח לעצור לרגע, לבהות במסכים. הם מתחילים לגשת לאנשים העמומים בעדינות. שואלים אותם בנימוס האם אפשר לדבר, להסביר, לנהל שיח קצר על מה שגרם להם לקפוא במקום, עם מבט המום מול המסכים של הקובייה. גם אני בהיתי. היה קשה להוריד את העיניים מהמיצג הנוראי הזה. גם אני, כמו כמה עוברי אורח, לא הצלחתי לעצור את הדמעות. We don't like standing here any more than you like seeing us here. But as long as we are standing here, it means you are still selling fur, Louis Vuitton. And why all this? For a fashion statement? For rapid profit and status? Do you want me to tell you what status that gives you, Louis Vuitton? The status of an animal abuser. We are here to stand up for the animals. We do not want animals, sentient beings, to be exploited, tortured and killed. בעלי החיים, אחרי שמפשיטים להם את הפרוות, זורקים אותם לפח, וככה הם נראים. זה שניות אחרי. חלק מהם עדיין בהכרה. תראה את זה, לפני ואחרי. פעם בשבוע, באישור המשטרה והעירייה,
הם עומדים שם מול החנות שמוכרת אור ופרוות. מנסים לגרום לאנשים שעומדים בתור הארוך, בקור, להבין מה הם עומדים לקנות ובמה הם עומדים לקחת חלק. תעשייה נוראית וחסרת רחמים, שכל מטרתה היא רווח כלכלי על חשבונם של בעלי חיים תמימים. בקהילה הטבעונית נהוג לומר שבני אדם שפוגעים ללא רחמים בבעלי החיים, לא ירחק היום שבו הם יפגעו גם בבני אדם. פה מול חנות לואי ויטון, עומדים כל יום, כל היום, בין 20 ל-50 איש בתור כדי להיכנס לחנות, כדי לקנות מוצרים שיוצרו על ידי החשבונם של בעלי החיים. לואי ויטון, להבדיל מחברות אחרות כמו גוצ'י, פראדה, H&M ועוד כמה מהשחקנים הגדולים בשוק שהודיעו, קנדה גוז, הודיעו שהם מפסיקים להשתמש בפרוות, חלק גם הפסיקו להשתמש באור, ואנחנו עוזרים להם לקבל את ההחלטה הזאת. אנחנו ארגון שנמצא בכל אירופה, אנחנו עומדים כל סוף שבוע ביום שבת. יש פה עוד 2 חנויות ברחוב הזה, ואומרים את מה שיש להגיד, מסבירים מה זה אומר, מה מחיר הפרווה האמיתי, סדר גודל של 40 בעלי חיים נרצחים בדרכים הכי אכזריות שיש בשביל לייצר איזה מעילון אחד של פרווה. Just like us. Shame, shame, shame on you! Shame, shame, shame on you! Shame, shame, shame on you! הוא אפילו לא העט לשנייה. בית המטבחיים שלכטהוף אשפנבורג. אלפי בעלי חיים מובלים לכאן כל יום. בתנאים לא תנאים, במשאיות קטנות, במשאיות גדולות, בקור, בחום, בהתעללות נוראית. לקראת הרגע האחרון בחייהם, שגם עד שהוא קורה, החיים שלהם הם פשוט סיוט אחד גדול. ניר וצוות האקטיביסטים והאקטיביסטיות מגיעים לשם פעם בשבוע, להפגין נוכחות ובעיקר לעשות הסברה. לדרי המקום, לנהגים שמובילים את בעלי החיים המסכנים אל תוך התופת, לעוברי אורח. הכל למענם. Den Tieren noch Futter gegeben und hätte geguckt, dass die ordnungsgemäß versorgt werden. Ganz fürsorglich, ja. What a happy day. Ja, ja. Yes. It's a real happy day when 100,000 of animals die here. Just because people want to eat them. That is so wrong. But, you know, of which sometimes have maybe 10, 15, 20 pigs. Yeah. They sometimes have 2 floors, too. Yeah. So it's quite a bit. And then several cows and calves, which makes it even worse. כל האנשים שעובדים בתעשייה הנוראית הזאת, הם לא הבעיה. תמיד תמצא אנשים שיעשו את העבודה השחורה. נפסיק לקנות את זה, אז הם ימצאו פרנסה אחרת. מי יותר קשה לחנך לדעתך, את הנאורים או את האדם הפשוט, השכר מינימום? נתקלתי באנשים פשוטים שהתקדמו לטבעונות די מהר, אנשים פשוטים שזה נראה כאילו אתה מדבר לקיר ושום דבר לא עוזר, ואותו דבר לגבי האנשים האליטה, האנשים הנאורים, האלה שיודעים הכל. יש אנשים שהם לא טבעונים ולא צמחונים, עובדים בבתי מטבחיים, ומאוד מאוד מאוד לא אוהבים את ההתעללות למה שהם אומרים המיותרת בבעלי חיים, והם רוצים להגיע למצב שבו אנשים ימשיכו לאכול בעלי חיים, אבל שהדבר יעשה בצורה יותר מסודרת, יותר הומנית וכו' וכו' וכו', והם יוצרים קשר עם כל הפעילים האלה, כל האגודות האלה, הפעילים האלה ששותלים אנשים בבתי מטבחיים ומשתפים פעולה איתם. אז למעשה אנחנו לא מתלהבים לשתף איתם פעולה, אבל אנחנו אומרים, אוקיי, זה משרת את המטרה, הם שם, אפשר לתת להם מצלמות, הם רוצים משהו אחר מאיתנו, הם רוצים לתעד את הדברים המזעזעים, כביכול המיותרים שקורים שם, כדי להפחית את הסבל,
אנחנו רוצים לסיים את הדבר הזה לגמרי, אבל בואו נשתמש אחד בשני, כן, כי באמת, הם למשל, יש אנשים שאומרים, אוקיי, על פי חוק, אני צריך להביא את הבעל חיים למצב שהוא לא בהכרה, לפני שאני שוחט אותו, אוקיי? זה מה שאומר החוק. וזה לא קורה, לא קורה בעשרות אחוזים, 20-30% זה לא קורה. זה החוק פה. כן. בישראל זה לא בישראל קיים זה, אפילו טיפה. כן, אז הם מקבלים פה כדור בראש בנקודה מסוימת. אם אתה מפספס את הנקודה הזאת, הדלת נפתחת, הוא בהכרה מלאה, עגל במשקל של כמה מאות קילו, והוא נתלה באוויר, והוא מתחיל לחתוך אותו לחתיכות בעודו בהכרה. והם רוצים לסיים את זה. הסבלנות של בני אדם שפוגעים באופן קבוע בבעלי חיים, פוקעת ברגע שמאמתים אותם עם האמת. ברוב המקרים זה מוביל לאלימות פיזית, פשוט מכות. מי שפוגע בבעלי חיים, יום אחד יפגע בבני אדם. זוכרים? Doch, die macht, dass du wegkommst. Du fotografierst mich nicht mehr, merkt ihr das? Ein für alle Mal. Ohne meine Einwilligung. Ohne meine Einwilligung fotografierst du mich nicht. Ruf die Polizei, bitte. Sie essen zu viel Fleisch. Ein für alle Mal. Sie essen zu viel Fleisch. Was muss ich? Warum sind Sie so aggressiv? Warum, weil der mich fotografiert? Nein, weil Sie essen zu viel Ohne Fleisch. meine Einwilligung. Ich kann da reinfahren, wann ich will. Du sollst wieder mal. אלימות נגד מפגינים למען בעלי חיים זה לא משהו חדש. זה קורה לאקטיביסטים בכל העולם. גרי יורובסקי, מי שהיה האקטיביסט הפעיל ביותר בעולם במשך 18 שנה, האקטיביסט שחווה מעצרים ברחבי העולם יותר מכל אקטיביסט אחר, הוא גם האדם שהכי השפיע על ניר להפוך לאדם טוב יותר. בעקבות הטראומות והיחס אליו, החליט בשנת 2014 פשוט לעצור הכל, ולהתרחק מכל כלי התקשורת. יותר מ10 שנים שגרי שומר על שתיקה. עד ש... Yeah, that lecture is the only positive thing that I've ever done for this planet, and I'm so glad that a lot of people are paying attention and listening. Definitely not a manipulator. Straight. It's honest, it's truthful. I'm not a politician. Once you think about what's going on to animals, I don't understand how somebody doesn't become vegan. There's something wrong with that person. If they could watch my speech or Earthlings or Dominion and not understand the need and the necessity to become vegan and to reach as many people as possible. Frankly, if you don't become vegan after watching my speech or Earthlings, you're an asshole. אני מאחלת לכולכם ערב פורה, ואני מקווה שבסוף ההרצאה תעברו לכיוון הנכון, הצודק, החומל והמוסרי. טל גלבוע, פעילה למען זכויות בעלי חיים לשעבר, וכיום מתפקדת בתור יועצת ראש ממשלת ישראל לזכויות בעלי חיים, הייתה הטריגר הראשון של ניר לפתוח את האוזניים ובעיקר את הלב. הודעת טקסט של ניר אל טל, כבר אחרי שהוא הפך לטבעוני, בעצם גרמה לשינוי הגדול גם עם המסעדות. הנה, זו ההודעה הראשונה, יש את התאריך, את הכל. וואלה, איזה קטע. הנה, תקריא לו. הוא שלח הודעה, היי, רציתי רק להודות לך, הפכתי להיות טבעוני לפני מספר חודשים, הרבה בזכותך, ניר. ואז, טוב, זה המשפט שאני תמיד כותבת, איזה כיף לשמוע, בזכותך הפכת לטבעוני, לא בזכותי. ואז אחרי כמה זמן הוא אומר לי, תקשיבי, ניר מגיע לישראל, אני באמת לא הכרתי את הבחור, ניר מגיע לישראל, ואני רוצה שניפגש איתו, והוא רוצה לבוא איתנו לתיעוד, ונסענו לרפת, ואז הוא סיפר לי שם, אני אפילו לא ידעתי את זה, שיש לו 3 מסעדות בשר, והוא אמר לי, כשאנחנו ברפת, הוא אומר לי, יש לי 3 מסעדות בשר, ומה את אומרת, ומה אני אעשה, ואני מרגיש שאני כבר נחנק, ואני לא יודע, אני עושה את החשבוניות, ואני לא יכול לראות את הכמויות של הבשר שאני מזמין. מה היה קודם? היית רב או היית טבעוני? לא עשיתי הסמכה ולא קיבלתי מבחנים. יש רב, מה שנקרא בלשון התורנית, כמו מורה. במקום להגיד מורה בבית ספר אומרים רב. למה?
אם אני למד ממנו, אז במקום להגיד מורה, או אצל התימנים מורי, אז אומרים רב. שהייתי שואל את אבא שלי שאלות, מה, לא אוכלים בשר? אתה לא... כי אבא שלי לא היה אוכל. והייתי מקשה עליו בתור ילד. הייתי אומר לו... לא אוכל בשר, אבא שלך. כן. אבא, ואם נהיה בים, בסירה, ולא יהיה לנו מה לאכול, מה, נמות ברעב? אז הוא אמר לי, לא. אם נהיה בים, בסירה ניתקע, ולא יהיה לנו מה לאכול, נדוג דג ונאכל. אבל עכשיו, אנחנו לא נתקענו בים, אז לא אוכלים. וככה למדתי מאבא שלי, ולא רק בלימוד או בדיבור, גם במעשה. אז בוא כן תספר לי קצת על ההיכרות שלך עם ניר. ניר הזמין אותי אליו לפרנקפורט. כמובן, הזמנה ממש נעימה, רחבה, הוא בא לאסוף אותי משדה תעופה, ושם אותי, הייתי גם במלון וגם אצלו בבית. שילם על הכל. הכרתי, כן, כמובן. על הטיסה, על המלון. על הכל, כן, שהזמין אותי במלוא מובן המילה. והוא עשה הרצאה לקהילה היהודית שחיה שמה. היה שם הרב גם של פרנקפורט בהרצאה, היה מתרגם לגרמנית, כי אני לא דובר את השפה. והייתה הרצאה ממש טובה. וחילקנו שם ספרים, אחר כך ניר הדפיס את הספרים באנגלית שם במקום. אני הבאתי ספרים בעברית, אחר כך שלחתי לניר את הקובץ הראשוני שהיה לנו, לפני גרפיקה. אמרתי לו, כן, אמרתי לו, ניר, עוד אין לי גרפיקה, עוד אין לי, אמר לי, תשלח לי את מה שיש, עוד לפני ההגאות, לפני הכל, והוא הדפיס אותם באנגלית, ממש בארגזים, וחילק, לפני הספר החדש שיצא. זה הספר, Before the Blind. יש פסוק בתנ"ך, לפני עיוור, שיש מצווה, אם אדם לא יודע משהו מסוים, שיש לנו מצווה להאיר את העיניים שלו. לכן נבחר השם של הספר לפני עיוור, שבו למעשה אני עשיתי עבודת מחקר של כמה שנים, וליקטתי מכל המקורות ביהדות, בכל מה שקשור לשפיכת דמם של בעלי החיים. כבר ביום הראשון של צילומי הסרט, ניר אומר לי באמצע היום, בוא נלך אליי הביתה לפגוש את הילדים. למען האמת התרגשתי, נסענו לכיוון הדירה, והמחשבות שלי רק רצות ורצות ורצות. אנחנו עולים לבניין, נכנסים לדירה, ואז אני פוגש את הילדים של ניר. שלום. מישהו צריך לשמור בבית. את פותחת רגליים לכל אחד. את פותחת רגליים לכל אחד. הוא לא, הוא שומר. בגלל זה היית רגועה שבאתי, כי את לא לבד בבית. בדרך כלל זה לא ככה, זה צרחות אימים. כי יש מישהו בבית, אז היא ככה, אתה יודע, בסדר. אבל אם היא הייתה איזה דקה... צרחות של אושר, פיפי והשתנות וכאלה. היא עושה פיפי? כן, אבל בגלל שהיא לא לבד בבית, אז היא אמרה... מה הסיפור שלה? תלויה עם התקופה שעוד לא היינו טבעונים. וזוהי החליטה שהיא רוצה כלב. אז היא מצאה באינטרנט מקום שמוכר. לצערי הרב, אני אבל חייב להגיד את האמת. אני הייתי בן אדם אחר אז. והלכנו לשם, והיא הייתה כמעט האחרונה, אחת לפני האחרונה. וזהו, ושילמנו להם איזה 500 יורו ולקחנו אותה. משהו נורא. זה דבר שהיום אני מתנגד לו נחרצות ועושה הסברה, אבל אז אני לא יכול להצטער על זה גם כי היא הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. אבל אני מתאר לעצמי שאימא שלה באיזשהו מקום ממשיכה לעשות את מה שהיא עשתה, כדי שהמשפחה הזאת תמשיך להרוויח כסף, וזה לידה אחרי לידה אחרי לידה, כי אחלה ביזנס. אמא שלה במקרה הזה מצבה טוב, אבל יש אמהות כאלה שלא רואות אור יום, נמצאות במקומות חשוכים, ממליטות וחוזר חלילה. מי הבעל הבית? הוא. ומי הם רואים את האלפא? אני. בטח. הוא כל הזמן מסתכל עליך, הוא עוד בודק, הוא עוד לא... הוא מגן, הוא שומר, מישהו צריך לשמור בבית, לא? כולם פה פותחים רגליים, אני פה עושה עבודה. בשביל ניר, אקטיביזם ומשפחה זה משהו שהולך ביחד. ניר לא יכל לחשוב על להמשיך את חייו עם מה שהוא יודע, מבלי שאשתו ושלושת ילדיו יצטרפו אליו. כמו בעסקים,
כך גם בחיים, הכל ביחד. הם הצטרפו אליו אחד אחרי השנייה, מבחירה מלאה, במסע שלו להפוך את העולם לטוב יותר, להפסיק את הסבל ואת אי הצדק כלפי אלה שקולם לא נחשב. האקטיביזם של ניר סחף אחריו משפחה שלמה, והמשפחה הזו מאוחדת מתמיד. לחשוף ילד כל כך צעיר למראות כאלה זה קצת חיצוני, לא? הרבה אומרים את זה, ואנחנו לא מכריחים אותו להיחשף לדברים האלה. הוא החליט לבד, כמו שהוא החליט לבד לפני כ5 שנים, להתקדם לטבעונות. הוא מהר מאוד אחרי זה החליט להיות שם כקול לבעלי החיים שאין להם קול, ומצטרף אלינו מתי שהוא רוצה, מתי שהוא יכול. אף אחד לא מכריח אותו, הוא לפעמים נשבר באמצע והולך הביתה. יותר קל לו לעמוד בתוך הקיוב, שהוא לא רואה את המראות, מאשר לעמוד מחוץ לקיוב, ואני מבין את זה. אבל אנחנו צריכים כל בן אדם שיכול לעזור, לעמוד פה ולהראות, ולפעמים עבודה של ילד, לפעמים ילד עושה את זה הרבה יותר טוב מאשר מבוגר, כי באים לפה הרבה ילדים ובאים אנשים שעצם זה שהוא כבר 5 שנים טבעוני ונראה טוב ובריא וספורטאי ונורמלי לחלוטין, זה כבר סוג של הסברה בפני עצמה. ואיך הדבר הזה לא משפיע עליו? אני לא ראיתי דבר. הוא משפיע עליו. הוא לא מעט גם עצוב בגלל מה שקורה, אבל הוא יודע, גם אמרנו לו, אבל עכשיו הוא יודע לבד, יש מה לעשות, זה לא מאוחר מדי, אפשר להציל את בעלי החיים, וזה מה שנותן לו ולנו כוח. אם היינו חושבים שאין סיכוי, כולנו כבר נכנסים לדיכאון עמוק, ולא יודע, לא היינו מצליחים להמשיך לחיות פה. אבל אנחנו רואים מה אנחנו מצליחים להשיג במחאות האלה, בהפגנות האלה, כמה אנשים כן נפתחים לנושא הזה וכן משנים את ההרגלים שלהם, וזה נותן לנו המון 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 כוח. אז תמיד זה, הכוס יותר מלאה או יותר ריקה, אז אנחנו רואים יותר מלא מאשר יותר ריק, וקיאנו רואה את זה גם. עד כמה את גאה בילד הזה? אין מילים כמה שאני גאה בו, באמת, אבל זה לא קל, כי הוא מאוד מאוד רגיש, גם בזכות זה. הוא רואה עוד יותר מה קורה עם בני אדם ובעלי חיים, בגלל שזה הכל הולך ביחד. אז כל דבר משפיע עליו, וזה לא תמיד קל, באמת שלא. ניר סיפר לי על מה שהיה במצווה דיי השנה, לעומת שנה נכון. שעברה, אז לי זה עשה צמרמורות בכל הגוף. אז אני בבית ספר יהודי, יש כזה פיירטאג, כזה הולידיי, קוראים לו מצווה דיי, וכאן עושים, זה פעם בשנה, וכאן עושים מצווה. זה עושים עם כל הכיתה. ושנה עברה עשינו עם הכיתה, אנחנו נתנו ל-homeless people אוכל מבעלי החיים, לא טבעוני. אני חשבתי שזה לא היה מצווה לתת ל-homeless people, לאנשים, לעשות להם משהו טוב, אבל בשביל זה שבעלי החיים ימותו. ואני לא חושב שזה בסדר, ואני לא חושב שזה מצווה. ואז שנה הזה הכיתה רצה לעשות אותו דבר, ואמרתי שזה לא מצווה, לא יכולים לעשות את זה, ושאנחנו אז מרגישים כזה, וואו, אנחנו כזה טובים, ואנחנו עושים משהו טוב, כי זה לא טוב. אולי זה בשביל האנשים טוב, אבל בשביל החיות לא. וזה לא ככה שאנשים שהם יותר למעלה, animals, חיות. בגלל זה אמרתי, לא יכולים לעשות את זה ככה, זה לא מצווה, והסברתי את זה לכיתה, והם אמרו, אוקיי, אז עושים את זה טבעוני השנה זאתי. ואז עשינו את זה בשביל ה-homeless people, הכל טבעוני. באת לעבוד פה היום? כן, באתי לעבוד פה היום. עבדת פה כבר פעם או שזה פעם ראשונה? עבדתי כבר במסעדות, אבל פה רק עבדתי פעם אחת. יפה. כן. מה, אתה גם מכין מנות או אתה רק ככה מנקה את השולחנות? אני מכין מנות. לי עובר בראש, על זה בא לי לראש מה שאני ראיתי בטלוויזיות,
אז אני חושב מה עשיתי טוב שהייתי כאן, שעשיתי אנשים טבעוני. אם אני חושב על זה מה שראיתי בטלוויזיה, איך החיות סובלות, אז אני מנסה לחשוב על דברים טובים. אני רואה את זה, אני מקבל motivation לעשות אקטיביזמוס בשביל החיות ולעזור להם. ואז אני חושב על דברים טובים שעשיתי בגלל שראיתי את זה. עשה לנו מרק. זוהי, זה גם שלכם? כן. זה באמת למה הפיתה של זוהי יותר גדולה? אני מאוד מאוכזב כי אנו. זה בגלל זוהי. אתה רואה את עצמך ממשיך את האקטיביזם גם כשאתה גדול? כן, בטח. כשאתה מטייל בעולם. כי אני רוצה לעשות גם כאלה דברים כמו לדבר על טבעונות, כן. ואז זה מאוד טוב בשביל החיות, וגם אני רוצה לעשות אונליין דברים בשביל החיות. אני זוהי, אני בת 20. קודם כל הייתי צמחונית איזה נראה לי חודשיים מקסימום, ואז החלטתי להיות לגמרי טבעונית, כי התעשייה של החלב וביצים זה לפחות כל כך גרוע כמו של הבשר. ועכשיו שאת עובדת במסעדות ובסושיאל מדיה, יש לך עדיין זמן לאקטיביזם? חוץ מהאקטיביזם כן, יש לי גם זמן. בחופש שלי, בזמן חופש שלי, אני כל הזמן רק, גם עם כל החברים והכל, זה כאילו ממש הטופיק שלנו עכשיו מאז שאנחנו טבעונים, כל היום. סושיאל מדיה אני עושה הרבה, כן, הפגנות אנחנו הולכים לפעמים, ב-AV, Activists for the Victims, אנחנו גם עושים את הקיובס פה בפרנקפורט. לי זה נראה, מהיום וחצי האלה שאני איתו, שזה לא הכסף. זה בכלל לא הכסף, הוא ממש חי כאילו נון-פרופיט מזה, הוא לא בכלל הולך עם הכסף ועכשיו קונה דברים בשבילו, לא כלום, הוא ממש כל הכסף שהוא מרוויח כאילו, he invests just for good things. בדומיניון, מיום שני עד יום שישי, כל יום משעה 3 עד 4, כל ה-people in need יכולים לאכול בחינם אצלנו, וזה כבר שנה. כל יום שלישי וחמישי אנחנו עושים גם אוכל בחינם לכל פעם 200 איש. כל פעם אם שואלים אותו אם הוא יכול לעזור עם הפודטראק ל-people in need, ממש פעם בשבוע לפחות. הוא גם אומר שכן, כמובן, ובטח, וכל אחד שמגיע, אין לי כסף, תמיד נותן בחינם. השם שלי קמי. אני עושה את הבר והקולי איירה, זה המסעדה של אבא הישראלי. אני 4 שנים עכשיו טבעונית. אני לומדת, אני עדיין בבית ספר, אני לומדת fashion design. אני עובדת אצל אבא במסעדה. אני זוכרת שפעם אכלתי סלמון בבית, אז הוא בא עם הטלפון שלו והוא שם לי את הטלפון. הם ממש הפנים ככה שאני רואה מה קורה fish in the sea when they die. דלק לי משהו בראש, ומאז אני לא אוכלת חיות יותר. אז זה לא עבד קשה, למרות שאתה היית האחרונה. כן, אבל הוא עדיין, הרבה פעמים הוא עשה את זה. שעשיתי סטורי, שאז אכלתי פיצה, אני זוכרת, עם הרבה גבינה, אז עשיתי את זה בסטורי. אז אחות שלי כתבה לי, מסכנה, פרה, מה את עושה איתה וזה. ואיך הרגשת? הייתי מאוד, איך אומרים, angry? עצבנית. עצבנית מזה. על זוהי? כן, על זוהי, כן, בהתחלה. אבל אז הבנתי למה היא עושה את זה. והיום אני עושה אותו דבר, אם אני רואה אצל חברים שלי שהם עושים פיצה בסטורי שלהם, אני גם כותבת להם מסכנה הפרה. זה לא רק אוכל שהחיות עושים ספר מזה. הרבה אנשים לובשים פר ואור, איך שאמרת הרגע, ואני רוצה לעשות כזה fashion brand שיש לה רק, כן, בגדים טבעוניים. He's my... Besides the fact that he's the love of my life, he's my hero. He's the most compassionate person I've ever met. He fights against any kind of injustice, just like me. I was like that as a kid already, and when I met him, I figured it out right away. He's my biggest inspiration also, I have to say, yes. סיגל, לזכותה אני אומרת שהיא עמוד הבית. היא זאת שתומכת ומאתגרת ומשתפת פעולה
עם ניר וכל הטבעונים לאורך כל השנים הלא קלות האלו. היא הייתה מורה עם ראש קטן, עבדה, לימדה, עשתה שיעורים עד 12 בלילה, 1 בלילה, לבדוק מבחנים ועבודות. וכשניר הלך לתהליך של טבעונות, היא לא התלבטה לשנייה. היא עזבה את הכל, התפטרה מהעבודה והפכה להיות יד ימינו. בכל מה שקשור ללוגיסטיקה, וכמו כן גם הבנות הפכו להיות טבעוניות ב100%. הן באות לארץ, הן באות עם רשימת מסעדות ומקפידות לבקר בכל אחת ואחת מהן לפחות פעם. אני מאוד מאוד מתחברת לכל הפעילות האקטיביסטית שלך. אני לא יודעת אם אתה יודע, אבל אני אקטיביסטית בעצמי, אולי לא ברמות שלך, אבל אני מאוד מעריכה את הפעילות הזאת, אני יכולה להתחבר אליה בכל נימי נשמתי, ואני ממש, אני מעריכה אנשים שהולכים עם האמת והרצון לעשות עולם טוב יותר. תמיד עזר לזולת, אם זה לילדים, אם זה לחברים, אם זה לאנשים, וזה מה שמשך אותו גם לכיוון של הטבעונות, להציל את הבעלי חיים, לשמור עליהם ולעזור להם, וזה מה שהוא עושה היום. אני חושבת שהוא עושה את זה הכי טוב, ואני מאוד מאוד אוהבת אותו ומעריכה אותו, וזה שאשתו והילדים שלו, 3 הילדים גם הלכו לכיוון הזה, זה רק אומר שזה מה שזה, הוא עושה את זה באמת טוב, בכל שיחה, ותמיד זה, הוא תמיד בראש שלנו, ובארוחות, ובבית ספר שאני עובדת, יש כמה מורות שהן טבעוניות, ותמיד אני מספרת להם על ניר ועל מה שהוא עושה הכי טוב, ואני אוהבת אותך מאוד ומעריכה את מה שאתה עושה. ניר הוא אדם מאוד מאוד אמיץ, מאוד אמיץ, ואדם שמוכן לקחת סיכונים, וסיכונים לא פשוטים. לצאת מאזור הנוחות שלך זה לא דבר פשוט, ולקחת ובאיזשהו מקום אפילו להמר, לבוא ולהגיד למשפחה, לבת הזוג, לסביבה, אני למכור בשר סיימתי, ואני יוצא לדרך חדשה. אני לא יודע אם אנשים מבינים מה זה אומר. למכור עסקים. זה הכל, זה חברתי, זה פרנסה, זה הכל. והאומץ שיש לניר הוא נדיר, הוא באמת נדיר, וללכת אחרי הלב שלו, וללכת אחרי האמונה שלו. זה לא מילים, מה יש לי להגיד? זכיתי, הוא אמר זכיתי, גם אני זכיתי. זכיתי במשפחה נהדרת, בילדים מקסימים, ואני רק דואגת לבריאות שלכם ולשלווה הנפשית שלכם, ולאושר שאתם שמים לכם כמטרה. ברגע שאתה שם לך מטרה ואתה משיג אותה, זה לא רק וי כחול, זה מיליון וי כחולים. החיבור שלנו היה גם מכבי תל אביב, משחקים. אני גם זוכר את האוטו, אבל אוטו אחר, אוטו אדום, טויוטה סיליקה שהייתה לו, שנסענו פעם אחת למשחק של מכבי. חיבור מאוד מאוד חזק, כי אנחנו גם מענף עם החיידק של המסעדנות. אוהב אותו מאוד מאוד מאוד, מעריך אותו מאוד, וגאה בו מאוד. תשמע, תומר, זה רק מראה לך מי הבן אדם, כי הוא לא היה מתראיין לשום נושא, ובטח לא בנושא הזה, הוא בעצמו לא טבעוני, הוא מתראיין במסעדה שלו לסרט, והוא, יש לו בעיה של להתראיין בכלל. הוא אסף את כל הכוחות שלו וויתר על כל הפחדים שלו וכל הדברים האלה, ואמר, אם זה חשוב לניר, אני עושה את זה. הוא לא אמר לי את זה, אבל אני מתאר לעצמי, אני מכיר. זה פעמיים. אני מודה לו מאוד על זה, באמת, זה יהיה חלק מאוד חשוב מהסרט, והוא עשה את זה רק בשבילי. ניר הוא סוג של כמו מצפן, הוא המוח הכי ישר שאני מכירה, הבן אדם הכי הגון שהכרתי. אני לא מכירה אנשים כמו ניר, ולאן שהוא הגיע היום, בעצם כל מסלול החיים שלו, כאילו הוביל, נכון, אם זה החינוך שהוא קיבל בבית, אם זה האהבה מהאבא, אם זה המשפחתיות, אם זה סיגל והילדים, הכל הביא אותו לנקודה עצמן הזאת, שפה הוא גם מצא את האושר, פה הוא מצא באמת את ניר שלם. וניר עם כל הטוב שבו, שאנשים מדברים הרבה על טבעונות, אבל היא כל הזמן אומרת שמעבר לטבעונות זה באמת הצלת חיי אדם והחמלה שקיימת בו והנתינה שיש בו, שהיא אינסופית לכל אדם, לכל חיה, זה לא משנה, זה לא רק טבעונות וזה לא רק בעלי חיים, זה לפתוח את המסעדה שלו, לפתוח את הלב שלו, והכל למען הנתינה ושום דבר לא למען קבלה בחזרה. הוא האח הכי טוב בעולם, אין דברים כאלה, אוהבת אותך. גרי יורובסקי, שכל כך התרגש מהסיפור של ניר,
מאוד שמח כששאלתי אותו אם הוא יסכים להיפגש עם משפחת רוזנפלד. את ההתרגשות של המשפחה עצמה לקראת הפגישה לא ניתן היה לתאר. היי חן. היי. היי. Hi. Oh my gosh. Okay. I cannot believe. It's like I'm dreaming. Really. I see this face. Same here. I saw you so many times on this monitor. So I cannot believe we're talking now. Really. Hey, I'm so glad that I got to hear your story, man. It's awesome. Thanks for opening up all those restaurants and all the work you're doing. It sounds great. I was just saying my heart is warmed by everything that you've been doing. I'm glad that I was able to reach you, and now you're reaching other people and everyone else in the room too. It's all thanks to you. They all went vegan right after me. Because of you. And everything is thanks to you. Everything. And they're all activists. And that's so awesome. That's so awesome. I'm kind of speechless right now, and it doesn't happen often, but this. Nir, you forgot to introduce your real children. Yes. Yeah. Puppies. This is Kuli, and this is Joya. When I was filming Nir in Frankfurt on November, he told me I have to go home to visit my kids, and I said, "Okay, that's a great idea." We went home and I don't see any kids. I see 2 dogs. And I tell him, "Where are the kids?" He said, "These are my kids." Yeah, but you know, the sad thing about it, for me, the dogs were always my kids. But I was, before I saw Gary's speech, I was a speciesist. How do you say? Speciesist. Yeah. And, you know, dogs I always loved and I always took care. But other animals, I was not so nice to them. And thanks to him, everything has changed. I think I have no words to express my gratitude to you, to everything you did, all the hard work. You paid a big price personally for the animals to make this world a better place. And we are so thankful that a person like you, I mean, for me and for our family and for millions of other people, you are the most important figure in the 21st century. And time will come when people will acknowledge it, and it will be like, of course, an obvious thing. Until then, we have to go on with our fight and try to explain as many people as possible that this is the future. I don't even understand what the argument is anymore when I'm trying to tell people not to enslave animals, not to think that humans own the babies of cows and pigs and chickens, that we can impregnate them, steal their babies, kill their babies, turn them into food and shoes and research specimens and all that evil stuff that we're doing to them. So I'm so glad that you guys can carry on the message, and everyone else who's been listening to the speech can just continue on for as long as you can. Today was really nice to hear about your story. I didn't expect to hear what I heard. If you will one day decide to you feel better and you want to come as a guest here, not to do anything, just to meet nice people, go to eat a nice restaurant, my restaurant, vegan restaurant, go to Sanctuary, I don't know, in the whatever, it would be a big honor for us. Erica says she will be in Israel on the 16th. Here she is. Hi. So maybe we have to meet, if it's okay with you. Israel the 12th through the 26th, actually. So we can have a date in the Freedom Farm, all of us. Oh, yeah. That'd be great. Yeah. Done. Very comfortable. Very kind. How are you? So happy to see you. God. No, I feel I hold Gary now. You are the closest person. It's true. I'm with him every day, right? Wow. That's so great. Thank you so much for everything. Very, very good. After I went vegan and I got rid of all the restaurants, so I had more time for activism and for things like this.
myself and everything, but I made sure that I would not have so much free time. I opened my restaurant after the other one very fast. Yeah. And now I'm very, very busy, much more busy than I used to be when I saw dead bodies of animals. But I don't know, I work much more than before, but I have much more energy than before because of the idea, because Well, it's activism and work. Since you're feeding food, like giving vegan meals out to people in need in the streets. refugees, people in need, whatever. Just I don't know, people that right now don't have money. Don't have to be a homeless, you don't have to be a refugee, you don't have to explain me anything. Just people talk about how hard it is now and how difficult, they don't have money to buy food, and then the first thing they do, they buy animal products because it's cheap. No, so they know they don't have to feel uncomfortable, they just have to come to one of my restaurants and take whatever they want. And people don't don't take advantage of this. Look, we both have animal liberation. Animal liberation. Nir, how does it feel to meet Alanis Morissette? Look, she looks the same. Yo, check it, let me spit some truth. Open up your mind about a movement that's spreading, leave the ignorance behind. About compassion, yeah, for every living soul. Taking a stand for justice, making our voices bold. Talking about veganism. אני הבנתי שהמזון שאנחנו מכניסים לגוף, שמזון מן החי, הוא רובו ככולו מהונדס. ומהונדס לא לטובת הבריאות שלנו, מהונדס לטובת הכיס של יצרני המזון. אני כבר שכחתי איך נראה בשר, סטייק על האש, אני גם למסעדה שלנו. אני לוקחת רק חומוס ואורז. אני צריך מוטיבציה, ואם יש לי, אבל אני צריך רצון ויש לי, ואני לאט. אני יכולה להגיד שהיה לי מזל מאוד מאוד גדול, שיש לי משפחה כזאת ויש לי בעל כזה שיכולנו להזיז דברים ולשנות את העולם הזה. כן. I was cooking at home and I put the meat in the pan. It turns from big to small and there was a lot of water in the pan. And so I decided, no, that cannot be good. I saw the video from Gary Yourofsky and decided I'm going vegan now. She took me to one of their restaurants. I think it was the Thai kitchen. That was the moment where we realized what is possible as vegan food, like nowadays. The very first thing was I watched the Game Changers movie, and then it all started. It all rolled up. I watched it and it was, that's unbelievable. How old are you? I'm 42. Really? Yes. Really? Yes. I thought 35 max. Vegan. How long do you think you can go on like this? Me personally? Yeah. Until I go into the grave. אתה מצליח לראות את בעלי החיים שכאן, את הניצולים שכאן, לעשות את החיבור למה שקורה אצלך על הצלחת עדיין? מתחיל. ואיך זה מרגיש? לאט לאט אני אבין את זה יותר, אבל כל יום זה כמו חלק בפאזל, ובעזרת השם אני אבין את זה. ואז אתה הגעת עם רועי, נכון? להתנדב פה. ומשם התחיל הקשר, ואז סיפרת את הסיפור שלך שאתה מסעדן, והיית עם מסעדות בשריות אז. כן. ונוצר קשר ככה. זה היה בהתחלה שלך. כן. ונוצר חיבור, וניר היה פה כמה פעמים, ואנחנו בעצם ליווינו גם מרחוק את התהליך של ניר, מזה שהוא כבר מתחיל להרגיש שהוא לא יכול להמשיך להתפרנס מהמסעדות שלו, ובעצם להיות חצוי. כן. וכבר היית פה, היום זה הפעם השישית שביעית שאתה פה? לפחות. היה פה עם אקטיביסטים שפעילים איתו בפרנקפורט, גם הפך להיות תורם של החווה שעוזר תמיד כשצריך לפרויקטים. היו כתבות שראיתי בטלוויזיה, אחת מהן הייתה בצינור ואחת מהן במהדורת החדשות, שהשפיעו עליי מהבחינה של החשיבה. ברור שניר הוא קטליזטור כלשהו לאמת. כל יום מאותו יום מתקדם לכיוון. הסיכוי היחידי עוד פעם שאני אהפוך לטבעוני זה כמו ניר, זה בגלל חמלה לבעלי חיים, כי אני מאוד אוהב בעלי חיים. עוד הרבה מאוד דעה מהאקטיביזם שלי בא לידי ביטוי באוכל. אנחנו מספקים אוכל לכמות אדירה של אנשים, 99% מהם לא טבעונים, ותוך כדי זה שהם אוכלים קורה משהו. תמיד כשאני מגיע לאירועים, אם זה בחינם, זאת אומרת אירועים שהם לאנשים נזקקים או כאלה שאין להם תקציב, בין אם זה לאירועים של 100 יורו לאדם, תמיד מגיע גם חומר הסברה ביחד.
אף פעם זה לא רק אוכל, זה תמיד גם טיול, אפשר ליהנות מהחיים בלי לפגוע בבעלי חיים, וזה הסיפור מאחורי זה. חוברות, המון שלטי פרסום, שלטי חוצות בפרנקפורט, בהתחלה זה גם היה בארץ, שלטים ענקיים, בשנים האחרונות אני מתמקד בפרנקפורט, רכבת, שלטי חוצות, תחנות רכבת, מתחת לאדמה, מטרו וכל מה שאפשר. רוב הכסף שאנחנו מרוויחים הולך חזרה לסיפור הזה של פעילות למען זכויות בעלי חיים. Spreading love and kindness, yeah, that's where we belong. Activism ain't just preaching, it's about taking action. Educating others, sparking a reaction. Protesting on the street.